לפתח מלון בתל אביב היום זה תהליך של 5 שנים לפחות, בגלל נושאים של רגולציה, בגלל נושאים של בירוקרטיה ובגלל המורכבות של פיתוח מלונאי, זה תהליכים מאוד ארוכים. במקביל, תל אביב הופכת להיות עיר תיירותית ברמה בלתי רגילה, עם המון פיתוח והמון מלונות בקנה, ובעצם האתגר הגדול ביותר היום הוא להבין מה נכון יהיה לפתח היום כדי שבעוד 5 שנים זה יוכל להתחרות במרחב העתידי בצורה אפקטיבית ולמצות את מרב הפוטנציאל הכלכלי שגלום באותה השקעה. אני חושב שזה האתגר הכי גדול. בעצם היזם צריך היום לצפות את הנולד, להבין מה הוא צריך לעשות, לאן הטרנדים הולכים, מה הולך לבוא, ואת הפער הזה לסגור עם משהו שהוא מתכנן היום. זה קשה, זה מאתגר, אבל זה אפשרי. הדור הבא של בתי המלון לדעתי יהיו מלונות שמטשטשים את הגבול בין המקומי והזמני, סוג של הבים בעצם שמפגישים את האנשים שחיים בעיר עם האנשים שמבקרים בעיר. אפשר לראות את זה כבר היום בניצנים מסוימים של פיתוח מלונאי כזה או אחר, אבל ככל שאנחנו ננוע קדימה עם התפתחות המרכזי העסקים הגדולים, הבניינים הגדולים, יהיה מקום למלונאות כזאת שבעצם נכנסת לתוך המרקם האורבני והופכת את המרקם הזה למשהו מאוד דינמי שמטשטש בין המקומי והזמני ונותן לכולם איזו תחושה ויכולת לחוות את החוויה הזאת באופן יומיומי. היום הטכנולוגיה בעצם מאפשרת למלון ולאורח להתחבר באופן הרבה יותר אישי, הרבה יותר עמוק והרבה יותר עוצמתי עוד לפני ההגעה למלון, ומה שמאפשר למלון בעצם לתת שירות הרבה יותר עמוק והרבה יותר מעניין וחוויה שהיא הרבה יותר אמוציונלית וחזקה. הדרך הזאת לפני, במהלך ואחרי השהות, להיות עם האורח ולתת לו בעצם travel experience מלא, הדבר הזה הוא ישנה את האופן שבו לא רק אנחנו חווים travel, אלא האופן שבו אנחנו בעצם מתארחים וחווים מלונות ומקומות חדשים.